בנימין נתניהו, אמנם אני זעקתי מדם ליבי על מיון שהיינו אמורים, מיון שנסגר בקריית שמונה, שאני אמשיך לתמוך בביבי נתניהו עד שהצדק יצא לאור. אל תתייאשו חבריה, אנחנו חייבים לנצח את המיעוט שיושב שם. לא מבחינה פוליטית, אלא כאזרח מותג במדינת ישראל. היום תוקחים תיק לביבי, אתמול תקחו תיק לבן שלי, מחר טיים יתקנו תיק לנכד ולילד שלכם. כאן אסור לוותר! כאן העם צריך להגיד את דברו! לא ייתכן שיתקרו תיקים בצורה כזו, עם שקרים ועם הכל! האנשים שכאן הם עם פעם של העם הנפלא, תראו! וגם אם תרושש אותה, יראינה שוב זורחת ופורחת ובשלה, קורמת וזורעת ויוגבת, שולבת עם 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 וממשלה עם ממשלה, יחדיו למר עם גדי. עכשיו!